שבוע טוב, ברוכים הבאים, גמר חתימה טובה. ברצות השם, הלילה אנחנו נפגוש את האפשרות היקרה מאוד מאוד הזאת של תשובה בהשראת השבת, שבת של תשובה. ושבת עד השם אלוקיך. Hidira do do
פעם ראשונה שמשה רבנו מגלה את סוד התשובה, פעם ראשונה שהוא בכלל מגלה שיש דבר כזה שנקרא תשובה, היא ביום מותו. הוא מחכה לרגע האחרון. ממש כמו שרבי אליעזר אומר במשנה, שוב יום אחד לפני מותך. אבל אצל משה זה לא יום לפני, זה היום בעצמו. כנראה שיש משהו בתשובה שמחייב, שאדם יוכל להגיע לאיזשהו סיכום, איזשהו סיום, איזשהו יכולת לאסוף ביחד את כל מה שעבר, כל מה שהיה, כל מה שהווה, ואיכשהו להביא ביחד את מה שהחיים הביאו. כי שוב יום אחד לפני יום מותך, זאת לא אמירה שאמורה להיות אמירה מדכאית, היא דווקא אמירה שמזמינה אותנו לאיזושהי מדרגה, מדרגה שמשה רבנו בעצם רק יכול לגלות בסיום. מה יש שם? מה אנחנו נוכל לצפות משם? באיזה אופן אנחנו נוכל להגיע אל אותו קצה, ובמקום להסתלק מן העולם, לשוב אליו ביתר שאת, כמו שהוא מעניק ליהושע חזק ואמץ בעקבות מה שעכשיו לימדתי, שיש כוח כזה. הכוח הזה בראש ובראשונה הוא מחייב משהו שכולנו קיבלנו את זה. הוא כוח שבמיוחד מושרש בשבת. הוא כוח שהוא מושרש בעצם הווייתנו. הוא הכוח קודם כל להיות במקום, להיות במקום. אז בואו ניקח כמה דקות לשהות, להתחבר למקום, להיות כאן ועכשיו, בצורה הכי הכי פשוטה וראשונית. ומשם אנחנו נלך וניגע במי שהוא מקומו של עולם. אז הנה תרפו, תשחררו, כן, שימו את ה... כלים הצידה, תשבו נינוח, תקחו נשימה. זאת אמירה שאומנם נאמרה למשה רבנו לפני שהשם גילה לו את 13 מידות הרחמים, אבל היא אמירה שנאמרת לכל אחד ואחד מאיתנו לפני שהשם יתברך חושף מידות הרחמיו אלינו. הנה
באופן כך מכניס אותנו לסוג של מסתורין. רגע לפני משה רבנו מגלה את העובדה שיש כזה דבר לשוב בתשובה, פרשת ניצבים. הוא מספר את הסיפור של עם ישראל שעתיד להתרחש, את כל הברכות ואת הכללות בצורה תמציתית הפעם, אבל גם בצורה מאוד שונה מהפעמים הקודמות, שבמקום לדבר על מה שיקרה לרבים, הוא מתאר משהו שהוא בעצם מיוסד ומושרש בכל אחד ואחד. אם יש ביניכם מישהו שיפנה לבבו לכאן או לכאן, אתם ניצבים היום, כולכם, ראשיכם, שבטיכם, שוטריכם, כל איש ישראל מחוטב עציך, שואב ממך, נורא חשוב לו הייחוס על כל פרט ופרט. ואז, אחרי שהוא מספר את מה שעתיד ללכת להיות לעם, כשהוא משאיר אותנו ויתשם מן הארץ עד היום הזה, כאילו תלושים באוויר בלי אדמה, כאילו מביא את זה לאיזשהו יישוב או פתרון, בפסוק שאין לו פשר בהקשר. הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. ומשם ממשיך, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה והשבות אל לבביך ושבת עד אדוני אלוהיך. מה הקשר בין הנסתרות לשם אלוקינו והנגלות לנו לבין שבת עד השם אלוקיך? הנה סוד ראשון שמשה רבנו חושף. התשובה היא מביאה אותנו למקום ששם סתירות קיימות. סתירות שהן הנסתרות. הוא לא בא לומר אל תדאגו, השם מנהל את העולם. הפך, הוא פנה לכל אחד ואומר לו, הנסתרות לשם אלוקינו. כשאדם חווה נסתרות, כשהוא חווה סתירות בחיים, שהוא לא מכיר את עצמו, אני לא יודע. אתמול, מה זה הייתי? אדם מיושב, מכוון. היום, לא יודע מה קרה לי, אני כזה מבולבל, אין לי כיוון. אני לא מכיר את עצמי, אני נמצא בסתירה מתמדת, כאילו איפה אני קיים? הנסתרות לשם אלוקינו. מצוין שהגעת לבלבול, מצוין שהגעת למתח, מצוין שהגעת לסתירה, כי במקום הזה ורק במקום הזה אתה יכול להיפתח אל השם אלוקינו. הנגלות לנו ולבנינו עד עולם, זה בסדר, זה אנחנו יודעים, זה כל אחד יכול להסביר בהסברים פשוטים כאלה ואחרים, אבל אם אתה מוכן לחוות את הסתירה, אם אתה מוכן לשחרר את מה שהשכל עשוי לגלות לך ולהעניק לך, אז אומר משה, ושבת עד השם אלוקיך. עכשיו אתה מוכן. אותו כוח לעמוד בסתירה הוא בעצם כוח מוזיקלי, כי כשאדם הוא מתרומם ומתעלם מעבר למה שהשכל יכול לפתור לו, יש לו רק מקום אחד להיות. Thank you.
שני דברים משה רבינו מגלה בסוף חייו. אחד, היא אפשרות הזאת, ושבת את השם אלוקיך. והשנייה, שכל עמל חייו, במתן תורה ובגאולת העם, אפשר לסכם אותו במצווה אחת, מצווה אחרונה, שהוא מצווה בסוף. כתבו לי את השירה הזאת, למדם, כתבו לי את השירה הזאת שחזל למדו נכון, זה מדבר על האזינו, אבל בעצם הוא מדבר על התורה כולה כשירה. ואני חושב שאנחנו יכולים קצת להתחיל להשתחרר ולהכיר מה עומד מאחורי זה. כי כשסתירות החיים הם כל כך סוגרים עלינו, ואנחנו לא יודעים לאן לפנות, וכבר כל התשובות שענו ונתנו והסבירו כבר לא מספקות. כתבו לי את השירה הזאת, שירה מלשון השראה, שירה מלשון אשורנו ולא מקרוב, מלשון ראייה, שירה מלשון השריה, שתשרוי וספוג. כי מה ששוזר בין הסתירות, ומה ששוזר בין העליות והירידות, ומה ששוזר בין הזכויות והאבונות, ומה ששוזר בין העבירות והמצוות, רק יכולה להיות מנגינה. Yeah.
המקום הזה, איפה שאנחנו חשים, חווים את היצרים, ולעומת זאת אנחנו חווים ויודעים את הברית, במקום הזה איפה שאנחנו נמצאים בתווך של הסתירה, שבין מה שבאמת אנחנו חשים כל כך עמוק בפנים, זה הקשר החי שלי איתך בורא עולם, ולמתו מה שאנחנו חשים ככוח יוצר שלפעמים מסית ומבלבל. בתווך של הסתירה, באפשרות למסור את עצמנו אליו, יוצר הכל, בעל כל היצירה, אדון כל הסתירות. מי שבאמת רק אצלו נמצא פתרון. בלילה אני רוצה להזמין אותנו לעבודה של ושבת עד השם אלוקיך. ושבת עד השם אלוקיך באותו מקום שבעצם הוא מהווה סוג של שבת, ושבת, שבת, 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 שובה, שבת, שובה. במקום שאני מתפלל ומכוון שכולנו נפגוש מי שגילה את כוח התשובה בשבת והקדיש שיר לזה, אדם הראשון, כאשר כתב מזמור שיר ליום השבת, ואמר דווקא על מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, בלי שום קשר גלוי אל הקשר לשבת בשיר הזה. וחז"ל אמרו, לא, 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 אתם אולי נכון קודם להכיר שהוא הודה מלשון הודיה, אבל בעיקר אדם הראשון גילה את הכוח להודות, להודות, אני מודה לך השם, במובן של וידוי יותר עמוק. אני מודה לך השם, אני מודה, מודה, מודה שאתה מעניק, אתה נותן, אתה מאפשר, אתה גם הפותר את כל הסתירות שבחיים שלי. שכוחו יתברך, הוא באמת נמצא במקום עליון שאנחנו יכולים לגעת בו בשבת, ושהימים האלה אמורים להביא אותנו לשם. הרי עשרת ימי התשובה התחילו בראש השנה, מי שלא שם לב. ראש השנה, עשרת ימי תשובה, הרי זה הזמן, נכון, להתחיל להכות על חטא, על חטא, על חטא, על חטא שחטאתי לפניך, על חטא. אתה עומד לפני המלך, השופט, המכריע, הקובע, תחיה, לא תחיה. זה לא הזמן, הרי יש הלכות שאומרות, המודה בקנס פטור, אתה בא לפני השופט, אומר לו, אני מודה, זהו, גמרנו. ואז אפשר עסקת טיעון, אפשר משהו, כאילו שיפתור את הסיפור, כן, כי אני הכרתי בזה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות בראש השנה, לא? הרי זה היה הכי מתבקש. זה הזמן, עכשיו, דבר, דבר. ודווקא אין אזכור של חטא. אתם יודעים למה אין אזכור של חטא? לא בגלל שאנחנו מפחדים, הוא יראה את החטא, ואז יש אלוהים עם טלפיים שם למעלה. הוא רק מחכה, תזכיר את המילה חטא, תאכל אגוז? כמעט הוא יחד, זהו, הלך לך, אבו, זהו, תפסנו אותך, כן? זאת המציאות של האלוהים עם טלפיים. רק מחכה לטעות. ממש לא לזה התכוונו חז"ל. אתם יודעים איך אנחנו יכולים לראות? שכל התפילות של ראש השנה, באף אחד מהם אנחנו לא מבקשים סליחה. אנחנו רק עושים דבר אחד. מתעוררים, מתעוררים. תרועה, מתעוררים, תתעורר, תתעורר, תתעורר לשון ראות, תתעורר לשון התקשרות. בתשליך, בתשליך, תשליך במצולות ים, כל חטאותם, מצולות ים, אל הצלילים של הים, אל המוזיקה של הים,
אל המקום איפה שהכל נהיה צלול שוב. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מעלה הארץ דעת אדוני. לא יראו, לשון תרועה. אל תיקחו את התרועה כרוע. תתעורר פחד. גם זה קיים. אבל העיקר, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. אז בואו נלך יחד אל הר קודשנו, אל מקום הגובה, איפה שהדעה מלאה את הארץ קיים לים מכסים, איפה שהתודעה מתרחבת ונהיית לכל כך פתוחה, כל כך זורמת, ששם אפשר לראות את החזון שכן התפילות של ראש השנה מוקדשות אליו. כל פעול ידע כי אתה פעלתו, כל יצור ידע כי אתה יצרתו. אתה תמלוך בהכל, אתה תוליך אל הכל, כי אתה המוליך הגול, אתה חפץ בחיים. אז הנה ביחד אנחנו נתפוס את הגובה הזה ביחד הלילה. אני מזמין אתכם אם תרצו לעצום עיניים או להשאיר אותם פתוחים. והנה ההצעה, כן. אפשר ללכת עם שני כוחות, אחד אולי ביד ימין ואחד ביד שמאל. שני אירועים בחיים שכאילו סותרים. שני כוחות בחיים שלי ש... לא נראה לי שמסתדרים ביחד. אני גם רקדן, וגם רוצה לחיות חיים דתיים. אני גם כילד, אני עוד זוכר, זה באוזן הזאת, המורה שלי, גברת ויישלץ, enough! It's enough already! וביחד עם זה יושב ליד רביסור גוסטמן זצ"ל, אחד מגדולי עולם מווילנה, חווה מה זה הכלה. סתירות בחיים. קחו שני אירועים. תיתנו להם לעלות. הלילה נשיב אותם אל השם. ונגלה מי זה שמנגן שם באמצע. מהו הלחן המלחין אותם יחד. הנה את עצמו עיניים. בינתיים רק מתמתקים. לחוש את הנשימה נכנסת ויוצאת. הנה, אנחנו כבר בסתירה. אתה רוצה אוויר או לא רוצה אוויר, אה? תחליט כבר. תן לזה לזרום. פנימה. חוצה. ותענו מהצלילים שלוקחים כל חטותינו אל מצולות הים. שם את האירוע היפה, המלטף, או התכונה, המידה, שוואלה, כל כך שמח שאתה חלק מחיי. בין אם זה משהו שקרה לך,
בין אם זה תכונה שקיימת בך, בין אם זה מישהו שחי איתך, ביד ימין, הבית לשם, תתמלא באהבה אליו. דבר שסותר, שנמצא בסתירה, שלא כל כך נעים, לא כל כך רצוי. אל תיקחו את הקצה, תיקחו משהו שהוא קצת לא מסתדר, סותר. הבית לשם, יד שמאל. היה איתו, לא צריך לאהוב אותו, רק היה איתו לרגע, תכיל אותו, תן לו קצת לכאוב. אנחנו עולים עכשיו, שימו את הידיים בצד, תבוא איתי אל הקו שבאמצע, שימו לב למרחב שבתוך הגוף, למרחב שבין העיניים. שימו לב למרחב שבקודקוד הראש, איפה כשהיית תינוקת, המוח היה יכול עוד לגדול. מקום התפילין שבין העיניים, שאיפה שהסתירה מקבלת תלת מימד. תרחיב את המקום הזה, פשוט דמיונית. עכשיו גם את המרחב שבקודקוד הראש הולך ונפתח. כן, איפה שהתפילין יושבים, התוטפת מלשון תף. תפתח. זורם אליכם, אל כולנו עכשיו, זורם ממש רחמים. כאילו שיש עמודה של אור שזורמת אל תוך כל האזור, אל תוך חלל הגוף. תנו לזה גוון. זרם של אהבה. זרם של רחמים. זרם של הודיה. Hodaya, Hodaya, Hodaya.
תנו לזה לצלול לתוככם, כן, להרגיש את הטוב שבזה, להנהג אתכם, להרפות אתכם, לרפא אתכם. ביחד את הידיים, את הימין והשמאל, אפשר לקרב אותם ביחד, כן. לשים לב למה שקיים ביניהם. להרגיש את הזרימה ששמה. שהיא זרימה שהיא עולה מלמעלה ויורדת אל תוך שתי כפות הידיים. איזה תפילה מתעוררת, איזה תקווה אתה רואה. איזה תשובה כשאת שפתה עד השם מתגלה. איך אני חי את שני הכוחות, איך הסתירה נפטרת. תתנו לדמיון, תתנו לדימוי להעלות מה שעולה, ממש בלי שום קשר, מה שעולה כחזון שהשם עכשיו זורע בליבך להתפלל. מי אתה שם? מי תהיה? מי נהיית בו בשלמות? מי אתה רואה? איך אתה נראה? איך הפנים והגוף והנשמה מרירה?
תנו לרחמים לזרום, תנו לעונג להופיע. העונג מופיע כשיש מפגש בין שניים שמתאחדים, מתמזגים. לשון יחיד, כי נכון, בשבילי נברא כל המרחב הזה, כל העולם הזה, כל הרחמים שביקום זורמים אליך, כל מעשה בראשית. רוצה לאפשר לך למצוא את הקו המיוחד שלך המביא יחד את כל הקצוות והסתירות. אמן לכל התפילות, אמן לכל התקוות שיתממשו ויתגשמו עוד השנה הזאת.
אנחנו הולכים מכאן. הנה, אני רוצה לברך אתכם. לא היה מי שיכל לפתור סתירות ולהשיב בתשובה כמו אהרון הכהן. רק במאור פניו, המדרש מספר, היו רואים אותו וזהו. הלב נמס, בטח אני רוצה לסלוח אותו. מה בכלל היה בינינו? לא זוכר. כן, לא. חשבתי שזה סתירה לחיי. זה היה אולי קצת סתירה בפנים לעורר אותי. כן, בסדר. אהרון, כן, לא. השלמנו אתמול, הכל בסדר, כן. למה שאני אחזיק קטינה בליבי? אהרון, אתה הגעת, כן? לא ידעתי. כנגד אהרון יתקנו החכמים ברכת קיבוץ הגלויות, שהיא כמובן במידת ההוד שבשמונה עשרה. כי רק כשאנחנו נראה שבעצם כשאנחנו שווים אל השם אין סתירה, נוכל באמת לקבץ כל נידחינו הפנימיים וכל נידחינו החיצוניים. אז הנה, קבלו ברכה מאהרון.
דוד אדם, צבי רודן, Yeah.
הגעתי פעם אחת עם צבי לפני זה, לפני קהל של איזה 150 דרום אמריקאים. משם זה מגיע. אנחנו מחכים לטור לפרו. כן, יצא בגולות עמים. כן, באמת הקדוש ברוך הוא אומר שהשירה שאנחנו שרים, התשובה שאנחנו שווים, היכולת שלנו להשפיע היא השפעה. ממש בכל קצוות תבל, בנחל עליון גויים, כן? שקשור ברוך הוא נתן נחלה לכל הגויים. הוא עשה את זה למספר בני ישראל. ורק עם שמסוגל לשוב עד השם אלוקיו, רק עם שיכול לשוב אל אותה התחלה ראשיתית שמשם צופים על הכל, רק עם שמקיים יום שהוא יום הזיכרון מראשית עד אחרית, רק עם שמסוגל באמת להקיף את כל העמים, את כל האירועים, את כל התקויות, את הברכה ואת הכללה, רק עם כזה הוא מסוגל באמת להפיץ את האור של תשובה אל כל העולם כולו. וזה באמת באמת מה שהימים האלה אמורים להיות. הם לא ימים לכלל ישראל בלבד, הם לא ימים שנוסדו בכבוד שהשם הוציא אותנו ממצרים, זה יהיה לנו בפסח. הם הימים שנוסדו ביחד עם אדם הראשון ביום הראשון של מעשה בראשית. ולכן התשובה היא מתעוררת לראשונה ביום הראשון שאדם נברא, לא מפני שהוא חטא אלא מפני שהוא עדיין לא חטא, מפני שיש מקור אחד לחז"ל לכל מה שהם אומרים על ראש השנה: יום תרועה יהיה לכם. יום תרועה הוא יום ההתעוררות. התעוררות, מתי העולם התעורר לראשונה? מתי כל יקום שהיה בדומם פתאום היה לו כיוון, מטרה שיכול להמטיר על הארץ? רק מתי שהיה אדם שהכיר בטובתם של הגשמים ושל הגשמיות רק אז באמת העולם התעורר. אומרים חז"ל, יום תרועה, אנחנו יודעים באיזה יום זה היה, היום שבו נברא האדם, וכל מעשה בראשית התעורר לחיים אמיתיים. בואו נכוון את עצמנו אל היחיד שהוא חי העולמים, מחיה אותנו, מחיה את כל הסתירות, מעניק להם את הלחן המלחים אותם ביחד להיות אחד, ומאפשר לנו באמת להתייחד איתו, כי הוא לא אחר. יש באמת דבר כזה שנקרא אלוהים אחרים, שחז"ל אומרים הם באמת אחרים, מפני שהם איזשהו ישויות תלושות קיימות מעבר. ויש גם מי שאחד עם כל היצורים. ידע כל יצור כי אתה יצרתו. זה לא שהשם לקח איזשהו חימר ויצר מין בובה, אלא שהוא הפיח בנו את הכוח העיקרי והראשוני ביותר שלו, החירות. אין בן חורין יותר גדול מהבורא יתברך, משוחרר מהכל, ואין יצור עלי אדמות שהוא בצלם אלוהים, שהוא מסוגל באמת לבחור, להתחיל מחדש ביצירה
פשוטה, ראשיתית, כשאנחנו מדבקים את נשמתנו ביחיד, חי העולמים. יחיד, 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 חי לכוון אליו, לכוון אליו, להרים מבט אליו, יחיד לפתוח, מביא חיים ולחפץ בחיים, יחיד, הוא רואה שאתה חפץ בחיים, כותב אותך בספר החיים, יחיד. Oh,
יודעים, אני חושב שכל מלאכתי בדבר הזה, אוכל לומר לכם משהו, נובע ממה שההורים נתנו לי שם שני, אפרים, מדניאל אפרים, והשמות שלי קצת סותרים, כי דניאל זה משהו נוקשה בדין, ואפרים זה הבן יקיר לי, אפרים, ילד שעשועי. כשאני בשנים שעברתי, עברתי את התהפוכות שלי, כמו שכולנו עם הריבונו של עולם, והקשיים והסתירות והקושיות והסתרת הפנים, ופתאום וואלה, מה זה עושה? למה זה מזמין אותי? רגע, שנייה אחת. ופתאום מראה פנים. עם השנים למדתי להכיר אותו כאלוהים חיים, לא בתור אלוהים שהוא חי. אלוהים של חיים. זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים. זה לא כאילו איזושהי התחנפות כלפיו, כאילו לחפץ בחיים, זוכרנו, כאילו אתה זוכר אותנו לחיים. זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים רק ניתן לומר בימים האלה, כי רק בימים האלה אנחנו ממש שווים אליו באופן מלא ליום הראשון של מעשה בראשית האדם, ששם אם יש משהו אחד ברור שהתגלה ממנו, הוא שהוא חפץ חיים. אולי הוא עושה את כל זה אם הוא לא היה חפץ חיים. מתוך הדבקות בנקודה הזאת, מתוך ההתעוררות של התרועת חיים, מתוך ההתעוררות של הראות שיש לנו כלפינו, מתוך ההתעוררות של הלא יראו ולא ישחיתו בכל הקודשי, אנחנו ממש זוכים כאן בארץ הקודש להיות פונים אל אותו הר קודש, שמשם החיים מתגלים. אבל הנה הסוד, הנה הסוד. להכיר מה זה להיות ילד שעשועים, זה להכיר בכך שהעולם הוא נברא בשביל כל אחד ואחד מאיתנו,
הוא להכיר בכוח של שעשוע, שאני יכול להסתכל על היד השמאלי עם כל הכאב והקושי והפספוס והחרטה והנפילה והצער. אני יכול להסתכל על היד ימין עם כל השמחת חיים, אהבה, חמלה גדולה שחוויתי. אני יכול להשתשע, כי הלשון של שעה זה להסתכל, ביישע, לפנות. אני יכול להביט לשם, לשוע לשם, ולשוע לשם, לשוע לשם, ולאפשר משהו להשתחרר, כן? שעשוע. שעשוע שמאפשר לכולנו את החיים של הבן היקיר לי אפרים, ילד שעשועים שמלא בפוריות ומלא בשמחת חיים. לא מפני שהוא בורח, אלא מפני שהוא יודע להשתשע באמת. אז הנה איזה ברכתי עליכם מילד שעשועים. שלכם שנה של שעשועים, שנה של שמחה, שנה של ברכה שממלאת את הלב. שנה שבו אתם תראו ש... מה שבא משם ומה שבא משם, הכל מתאחד ומגלה את הטוב. זה היה סוף הברכה. מזמור לדוד. אני מתלבט בין שני שירים. אפשר להשאיר את שניהם בבת אחת, כאילו? לא. יותר מדי שעשוע. זוכרנו לחיים או מזמור לדוד? אז קודם. מה את אומרת? מה? זה היה ברשימה. את צודקת. זהו, תמיד כתוב השלישי מכריע ביניהם. כי אנו בניך ואתה אבינו, כי אנו עמך ואתה אלוהינו, כי
כוחנו, אוי לחיים. וממש מודה לכם שהגעתם, ובעזרת השם עוד נתראה השנה, בעזרת השם, בירושלים הבנויה. ליל הושנה רבה. שבוע טוב, ברוכים הבאים, כמה חתימה טובה. ברצות השם הלילה אנחנו נפגוש את האפשרות היקרה מאוד מאוד הזאת של תשובה בהשראת השבת.